אתה אומר שיכול להיות שאנחנו רוצים ב1.5 עזתים שיושמדו לחלוטין? כן, כן, חד משמעית, כן. כולל אחרון הילדים. כן, כולל אחרון הילדים. אני אומר עוד פעם, אם יש קבוצה, כמו שתיארתי לך, שהיא כל כולה ארגון טרור, כל כולה, לא עזה, משהו אחר, היפותטי על אי באוקיינוס השקט, כל כולה ארגון טרור, על זה מגדלים את הילדים, על זה מחנכים אותם, חבורת רוצחים, זה כל תרבותם עלי אדמות, זה מה שהם עושים, אוקיי? שום דבר חוץ מזה. אתה יכול להבין שבמצב כזה אני אומר, אוקיי, אל תשאיר להם זכר, זאת אומרת, אין, אסור להשאיר להם כלום. מישהו שאל אותי פעם, למה שלא ייקחו אותם לאימוץ? אדרבה, שיקחו אותם. אם ייקחו אותם לאימוץ, הכל בסדר. אבל once יש לך את הקבוצה פה ואין לך דרך לקחת מישהו לאימוץ כזה או אחר, אני בהחלט מבין את ההוראה להשמיד את כל הקבוצה. חד משמעית. אתה יודע שכתוב בגמרא שמבני בניו של המן למדו תורה בבני ברק. איך זה יכול להיות אם צריך, המן זה המלאקי. היה צריך להשמיד את כל המלאקים. התשובה היא לא. אם אתה מצליח, כן? בהנחה שבני ברק זה מקום חיובי, אני לא בטוח. אבל אם אתה מצליח להוציא כמה המלאקים כאלה, שהם באמת לא יאהבו איום עתידי,